שלום, אנחנו כאן עם יגאל מאינטל, ובעצם אנחנו מציגים פה קונספט של מחשב שהוא אחלה בין מסך, מחשב נייד עם מסך מגע ומחשב אולטרבוק, שהוא מבוסס על הצ'יפ החדש, ה-Ivy Bridge, שבעצם עדיין לא יצא, וזה בעצם קונספט דיזיין, נכון? כן. בעיקרון קונספט דיזיין זה מערכות שאינטל מפתחת מתוך מחשבה שככה אנחנו רוצים להציג לעתיד איזה דברים כדאי ורצוי שיהיו במחשבים של העתיד. את הקונספט הזה אנחנו מכניסים בו פנימה כל מיני תכונות שאנחנו חושבים שישתמשו בהם, למשל מסך מגע, למשל אקסלרומטר, GPS, 3G, כל מיני דברים שלא בטוח שכולם צריכים להיכנס בכל מחשב, אבל בעזרת הקונספט הזה אנחנו מציגים גם לשוק וגם ל-OEM, ליצרני המחשבים, איזה דברים כדאי וחשוב לעשות. ובסופו של דבר אנחנו כמובן גם עוזרים להם איך להגיע לסט הפיצ'רס שהם רוצים במחשבים שלהם. קונספטים כאלה מסתובבים ברחבי העולם, גם בתערוכות כאלה וגם מול ה-OEM, ובסופו של דבר מה שאתם הולכים וקונים אחר כך זה איזשהו מכיל חלק מהתכונות האלה. כמובן כל OEM שם את הפיצ'ר שלו ואת הדיזיין שלו, והמערכות נראות קצת אחרת. המערכת הזאת היא אולטרבוק, מבוסס מעבד Ivy Bridge. אולטרבוק, אז לפי האובי שלו שאתם רואים, מתחת ל-21 מילימטר, שוקל בסביבות 1.3 קילוגרם, שזה חלק מהתכונות של אולטרבוק. מריץ גרסה ראשונית של Windows 8 של מייקרוסופט, שהיא, כפי שאתם יודעים, מבוססת או מאוד מעודדת נושאים של Touch Interface. אז אנחנו חושבים שלמה להגביל את הטאץ' רק לטאבלטים, בואו נעשה את זה גם כשצריך וכשרוצים למסכי, לקלאמשל, זה הפורמט הזה. אז אנחנו רואים פה איך המערכת הזאת עובדת, יכולה לעבוד, שוב, מערכות מבוססות אינטל גם מריצים את מה שקוראים legacy software, מה שאתם רגילים, אבל גם את מערכת המטרו של מייקרוסופט בצורה כזאת. שוב, המערכת כאן, הטאץ' נראה מאוד מאוד נחמד, גם הנושא של ניגון מולטי-טאץ', כן, זה מאוד נחמד. וגם יש פה מערכת שאני מקווה שהיא תעבוד, שמבוססת על ה-Wi-Fi, אבל ה-Wi-Fi פה לא, אנשים פה קוראים אימיילים. בואו נראה לכם משהו נחמד אחר, עם הלאברינט. אז סתם נחמד להראות איך שוב, אני לא רואה נושאים של ממש, אתם יודעים, אנשים ילכו וישחקו ככה משחקים, אבל תחשבו על מקרים אחרים של שימוש ברכב או במקומות שבהם הנושא של מיקום ותזוזה הם מאוד מאוד חשובים. עכשיו, יש לנו רפרנס דיזיינס אחרים שמכילים מערכות שהן גם קונברטיבל, גם את זה הראו ב-CES, זאת אומרת המסך מסתובב, ניתק, ואז כל הנושא של מיקום ותזוזה. זהו, אני אשמח אם יהיה לי אחד כזה בבית בקרוב. תודה רבה, יגאל.